כאן משמאל, ואז מימין, והנשארת חשופה ל... אתה חייב לעבוד על היציבה שלך. העוצמה לא שווה בלעדיי. גברת ליה, המרכבה שלך מוכנה לצאת לדרך. כל כך מהר? ליה, אפילו לא סיימנו את הדו-קרב. אני אשב את זה כשיחזור. אני מבטיחה. את שוב יוצאת מצרפת? לשם שינוי תספרי לי הפעם. זה למען המולדת, וביום מן הימים אני אוכל לספר לך את זה. אבל עד אז, תשמור על זה בשבילי, אח יקר שלי. שמעתי שמצאו גופה על שפת הנהר? לא אהבת גרוב נהר. זו מגיעים ליד הגן. אוקיי, עכשיו אתה תתחיל להסתובב ברחובות. נראה שימצאו מישהו אחר לזה. עכשיו נחפש אותה. תראו מה החתול גרר לכאן. מי זה? גלה את עצמך. עד שהצלחת למצוא אותי, אתה לא מזהה? יצור שפל. איך העזת לפגוע באחותי? אל תדאג, בקרוב אני תיפגשו.